שתחתה ושמעה כל עלה. הוא עד, או ראה, או ידע, ולא יגיד ונשא עוונו. רבנו יונה עליו השלום לימד אותנו, כל עת יקון לקראת אלוהיו. והיינו, בכל עת אדם צריך להיות מוכן לקראת אלוהיו. כי לא ידע האדם את עתו. על כן קריאותיו יתונן, ובצדקה יקונן, להשיב רוחו בטהרה אין לנעונים אשר נתנה. הוא אומר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך על יחסר. כשהוא אומר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, הליבון של הבגדים זה משל על נקיות הנפש ותשובה. זאת אומרת, ללבן בגדים זה שהנפש תהיה נקייה בתשובה. ושמן על ראשך נחסר, השמן זה משל למעשים טובים, זה שם טוב. אדם מושך את עצמו בשמן, זה משל למעשים טובים, ולשם טוב, כי זה גם מפיץ ריח השמן. כך השם שלו נפוץ לכל העבר. חוט הנמשך משעת הלידה עד הרגע האחרון של חיינו. זאת אומרת, אנחנו צריכים שמשך כל החיים גם ליבון בגדים, שנהיה תמיד במצב של תשובה, אם חלילה נפתה מיד מתקן, וצריך כל הזמן להיות במעשים טובים בשם טוב. חוט הנמשך משעת הלידה עד הרגע האחרון. ואינו יוצא משם עד שמשביעים אותו, שנאמר כי לי תכרע כל ברך תשבע כל הלשון. כי לי תכרע כל ברך זה יום המיטה, שנאמר לפניך יכרעו כל יורדי עפר. תשבע כל לשון זה יום הלידה, שנאמר נקי כפיים ובר לבב אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. כשאדם נולד, מה הוא נשבע? מה השמועה שמשבעים אותו? תהי צדיק ואל תהי רשע. ואפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, היה בעיניך רשע. והביא יודע שהקדוש ברוך הוא טהור ומשרתיו טהורים, ונשמה שנתן בך טהורה היא. אם אתה משמרה וטהרה מותר, ואם לאו הרני נוטלה ממך. זה כבר משמשבעים את האדם, תרם ביאתו. תנא דבר רבי ישמעאל, משל לכהן שמסר תרומה לעם הארץ, ואמר לו, אם אתה משמרה בטהרה מותר, ואם לאו, הרי נשרפה לבניך. הנשמה שלנו באה ממקום טהרה אל תוך גופנו. והיא עצמה מציאות של טהרה בקרבנו. ואנו מושבעים ועומדים לשמור אותה בטהרה כל הימים. הנה הכהן רגיל לשמור תרומתו בטהרה. עם הארץ אינו רגיל בכך. וכאשר נמסרה לו תרומה לפיקדון, קם עליו להיזהר כל רגע לבל תטמע, כי הלא תרומה טמאה עומדת לשרפה. כך האדם בעל הגוף ויצריו אינו רגיל בטהרה השורה בסביבתו של הקדוש ברוך הוא משרתיו. והנה נמסרה לו הנשמה טהורה לפיקדון,
וכמה עליו להיות חרד כל ימיו לשמור אותם בטהרה. ממש עד הרגע האחרון, שישיב את רוחו בטהרה אל האלוהים אשר נתנה. ומה יעשה האדם אשר עלול להיכשל כל כך בחטא ועוון? בואו ראה את דברי הרמב"ן ויקרא חמישי. בנפש כי תחטא, בעבור היות המחשבה בנפש והיא השוגגת, הזכיר כאן נפש, בנפש כי תחטא. בטעם הקורבנות על הנפש השוגגת, מפני שכל העוונות יולידו גנאי בנפש והם מומבה, ולא תזכה להקביל פני יוצרה רק בהיותה טהורה מכל חטא. ולולא זאת, היו טיפשי העולם זוכים לבוא לפניו. ולכן הנפש השוגגת תביא קורבן שהיא תזכה לקרבה אל האלוהים אשר נתנה. ושים לב שהקורבנות באים על חטא בשגגה, שגם חטא כזה בשגגה מוליד גנאי בנפש ומומבה. מה יעשה החוטא במזיד שעל זה אין קורבן מכפר? כמה הוא צריך לתאר את עצמו בתשובה? והדברים נוראים. אז הנה ניתנה לנו עבודה בתורה ומצוות, כי ירצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שעל ידן נהיה זכאים וטהורים. אך גם בזה אמר לנו מסילת ישרים דברים כדרבנות. וכך כתב בהקדמה. וכיוון שכבר נתעמת אצל כל חכם צורך תמימות העבודה, דהיינו שלמות העבודה, וחובת טהרתה וניקיונה, שזולת זה אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתועבת. אז כל חכם מבין שצריך לעשות עבודת השם בשלמות, וצריך להיות בטהרה ובנקיות, שבלי זה היא נמאסת העבודה ומתועבת לפני השם. ככל לבבות דורש השם, בכל יצר מחשבות הוא מבין. אז השם בוחן כל בן אדם בלב שלו כשהוא עושה, למה הוא עושה, איך הוא עושה, באיזה נקודה הוא יצא לעשייה. בכל יצר מחשבות הוא מבין. אז מה נענה ביום תוכחה אם התרשלנו מן העיון הזה שאנחנו נבחן בעצמנו את המעשים? והנה אנחנו דבר שהוא כל כך מוטל עלינו, שהוא עיקר מה השם אלוקיך שואל מאמר. ובפרקי הטהרה מרחיב המסילת ישרים את העניין ומבאר. מה זה טהרה? טהרה זה הלשמה, הן בענייני העבודה והן במעשים הגופניים. זאת אומרת, אם אתה עובד את השם בטהרה, פירושו של דבר שאתה עושה הכל לשמה, גם בדרכי העבודה הרוחניים וגם במעשים הגופניים. והטהרה היא המידה השישית בסולם של רבי פנחס בן יאיר. ואחריה יש עוד חסידות, ענווה, יראת חטא וקדושה. המסילת ישרים כתב בביאור מידת הפרישות בפרק ג', כי הפרישות היא התחלת החסידות. בכל מידות עד כה הן מה שיצטרך לאדם לשיהיה צדיק, ומכאן והלאה הוא לשיהיה חסיד. אולם יש לדדק בדבריו, כי אמנם הפרישות היא התחלת החסידות, אך היא והטהרה, הפרישות והטהרה עדיין שייכות למידות המחויבות לאדם שיהיה צדיק. כבר הראה הקריא סרנה נשמתו עדן בעיוניו שם, כי להרמב"ן ברש קדושים הפרישות היא מצווה ממש, וההפך שלה אם אתה לא פורש זה נבל ברשות התורה.
וממילא אי אפשר למנות הפרישות בין מילד החסידותה שאין חיובן מוטל על הכל. דהיינו שאדם יפרוש מהנאות העולם הזה וכונה, שאנשים חושבים זה חסידות. הרמב״ם אומר זה מצווה. מצווה דאורייתא, הקדושים תהיו. ואם לא מקיימים אותה, זה נבל ברשות התורה. וממילא אתה לא יכול למנות את הפרישות שזה חסידות, וזה לא מוטל על הכל. הביאור במסילת ישרים הוא כי הפרישות היא התחלת החסידות. ובוודאי ששורש החסידות נעוץ עוד בדרגת הצדיק. אך החיוב הוא להגיע עד פרישות וטהרה ועד בכלל. חיוב הפרישות מבואר במצוות קדושים תהיו. בחיוב הטהרה זה בזה שמשביעים אותו בשעת הלידה על הטהרה, כמו שאמרנו. הקדוש ברוך הוא טהור, משרתיו טהורים, תשמור על הנשמה שלך לטהרה, הנשמה שלך טהורה. מעתה נתבונן. זה מה שכתוב בברכות יוד. אני חמישה ברכי נפשי כנגד מי אמרן דוד? דוד המלך אמר חמש פעמים ברכי נפשי בתהילים. כנגד מי אמרן דוד? לא אמרן אלא כנגד הקדוש ברוך הוא והנשמה. ברכי נפשי את השם עד אליה. הוא מונה שם חמישה דברים. הקדוש ברוך הוא מלוא כל העולם כולו. אף הנשמה מלאה את כל הגוף. אז זה דמיון. הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם, אף הנשמה זנה את כל הגוף. הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף הנשמה רואה ואינה נראית. הקדוש ברוך הוא טהור, אף הנשמה טהורה. הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי החדרים, אף הנשמה יושבת בחדרי החדרים. והגאון כתב שכאן מנו חכמים זכרונם לברכה את חמשת חלקי הנשמה בסדר זה. נר נחי, נפש רוח, נשמה חיי עדה. הנפש מלאה את הגוף. הרוח זן את הגוף. הנשמה רואה ואינה נראית. החיה טהורה. ביחידה נשבת בחדרי הדם. איננו לומדים מזה כי מקור טהרת הנשמה היא החיה שהיא שורש הנשמה. מדרגה ששום אדם לא השיג אותה בחייו עלי אדמות מלבד אדם הראשון קודם החטא. יש אומרים שגם רבי שמעון בר יוחאי דבר הזה. מדרגה ששום אדם לא השיג אותה בחייו עלי אדמות מלבד אדם הראשון קודם החטא. אך כפי מה שהשכיל לשמור נשמתו בטהרה בעולם הזה, יזכה במותו להתדבק בשורש נשמתו. זאת אומרת, מי שהיה בעל שכל בעולם הזה, ושמר את הנשמה שלו בטהרה בעולם הזה, ואמרנו שהחיה הזאת תנהיג בטהרה, אז ככה הוא יזכה במותו להתדבק בשורש נשמתו למעלה. וזאת החיה תהיה חיותו בעולם הנשמות. טהרה זו מעניינה, דבר גדול הוא, בחינה גבוהה זאת של הנשמה, אינה מתקלקלת על ידי חטא ועוון. ורק ניצוצי הקדושה המגיעים ממנה אל רוח האדם, גם בחיים חיותו, אינם מאירים לו עוד בעקבות החטא. זאת אומרת, החטא מכבה את הניצוצות האלה של קדושה שמגיעים ממנה
ומה נורא החיוב ההכרח להגיע לטהרה הן ביותנו כאן בעולם והן כאשר ייקון לקראת אלוהיו במותו מבנפשנו. אם לא מתאר אדם את עצמו, אז הוא דחוי מאת השם. שתי המדרגות האלו, החיה והיחידה, הן שיעור קומתו של כלל ישראל. בהן נבדל כלל ישראל מכל העמים. הוא אשר אמר רבי עקיבא בשנה יומה. אשריכם ישראל, דווקא ישראל. אשריכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים? מי מטהר אתכם? הקדוש ברוך הוא. הוא טהור ואתם טהורים. מי מטהר אתכם? הקדוש ברוך הוא שנאמר. וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. ואומר מקווה ישראל. השם. עומק העניין הוא, כיוון שהקדוש ברוך הוא טהור, והנשמה טהורה, נאמר על נשמתו של ישראל. אז הרי יש ביסוד נשמות של האדם מישראל טהרה. ובזה הוא מתייחס אל הקדוש ברוך הוא שהוא יתברך טהור. וניצוצות ממדרגה זו מתעוררים בליבו של האדם מישראל שהוא בא לטהר את עצמו. ולכן אשריכם ישראל לפני מי אתם מטהרים. ועל זה נקרא הקדוש ברוך הוא בירמיהו מקווה ישראל מושיע. יש מעשה שמספרים עליהם באחד. הוא הגיע לאיזה עיירה ולא היה שם מקווה, והיה כבר ערב שבת. ולא היה מקווה, והוא לא יכול בלי מקווה. אז מה הוא עשה? כל החסידים עמדו. והוא ככה ישב ועמד. אמר מקווה ישראל, ישראל גם מקווה. רבי עקיבא אומר, מי מטהר אתכם? הקדוש ברוך הוא, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. וזה עניין נוסף. ומקורו במידה האחרונה של 13 מידות של רחמים. המידה האחרונה היא בנקה. ממידה זו זכינו ביום הכיפורים. אך כל הבא לטהר מתעורר בו ניצוץ מנשמתו הטהורה ובזה זוכה שמסייעין אותו. אז מאיפה בא לטהר? כשבא אדם לטהר מתעורר בו ניצוץ מנשמתו הטהורה ובזה הוא זוכה שמסייעין אותו מן השמיים. והנה אם על יום הכיפורים מצטווים מכל חטאותיכם לפני אדוני תטהרו. דהיינו שצריך שישאר אדם ללא חטאים כלל. וצריך להיות טהור לפני השם ביום הכיפורים. יום המיטה על אחת כמה וכמה שיש לנו לטהר לפניו יתברך. עוד קודם בואו. כי אין לך יום הכיפורים יותר גדול מיום המיטה. אז ראה אחי, ייחדנו את הפרק האחרון של מערכת החיים לטהרה, שהיא מעצם מהות נשמתנו. אדם צריך לטהר את עצמו לפני שהוא יוצא מן העולם. אשריך רבי אליעזר שיצאה נשמתך בטהרה, בטהור. אז ייחדנו את הפרק האחרון של מערכת החיים לטהרה שהיא מעצם מהות נשמתנו. עליה אנחנו מושבעים ועומדים מיומנו הראשון עלי אדמות. אליה אנחנו חייבים להגיע למעשה. ולא תזכה נפשנו להקביל פני יוצרה. רק בהיותה טהורה בכל עת.
זה נמצא שכל מסכת עבודתנו בחיינו היא הטהרה. אלא כאן. נשמה של התביא, אתה רואה? אתה נתה, אתה נתה, אתה נתה, אתה נתה, אתה משמעת בקבים, אתה עתים בפעילה ממני, ואתה עתים, תעמירה בי לעתים נאו, ואתה נתה. אתה צריך לשמור על הנשמה בקהרת, לפני השם דבר, שמסכים, לתאר בעצמנו את המה, והוא יתברר, תתאר אותנו, במהרה ביומנו, בטהר